שלום וברכה. שלום, שומעים אותך. תודה רבה. היה חשוב לשמוע את זה. נחזור בקצרה. ראינו שיש לנו את האש באנגליה, שהתאמה שלו לסביבה היא על ידי הצבע, וכשיש לנו שינויים בסביבה, השונות, שהחלק מילת מפתח, מאפשרת לזן שלנו לצמוח ולהתחדש, גם כאשר יש שינויים בסביבה. אז הזכרנו את השינוי הזה, וראינו את השכיחות שלו, שבהתחלה היה מעט מאוד פרפרים שחורים, בגלל שהם התרפו, ובגלל שינוי של תנאי הסביבה, היה זיהום אוויר, האש השחור יכול להיות עכשיו מוסווה טוב יותר מהאש הלבן, וכתוצאה מכך, המציאות שינתה את ההתנהגות של טריפת הציפורים, הם עכשיו טרפו יותר אשים לבנים, כי זה מה שהם ראו. אז שינויים בסביבה יכולים לגרום לשינויים שגורמים לאוכלוסיות להשתנות. יש לנו גישות לאבולוציה, גישות שונות, ואני חושב שיש מדינות שאפילו אוסרות ללמד אבולוציה באופן מוצהר. מישהו יודע על מדינה שאוסרת ללמד אבולוציה? שמעתם על מדינה שאוסרת ללמד אבולוציה? ניחוש פרוע. אוקיי, אני אתן לכם... מה זה? אני אתן לכם שלוש מדינות, תגידו לי איזה מדינה אוסרת ללמד אבולוציה. ישראל, ערב הסעודית, ארצות הברית או גרמניה? ערב הסעודית. ערב הסעודית. בגלל שזה נוגטת. אז מי שאוסר ללמד אבולוציה, מאוד מעניין, סליחה שנייה. זה מדינות בארצות הברית. מי שמלמד אבולוציה בארצות הברית, על פי חוק בהרבה מדינות, צפוי למאסר. מי שרוצה, יסתכל על הספר משפט הקופים, יש על זה גם סרט לפעמים שמתעד את הדברים. כן, ארצות הברית היא הדמוקרטיה הגדולה, אבל היא אוסרת ללמד אבולוציה by law, לפי החוק. לא סעודיה ולא ישראל ולא גרמניה. למה? מה זה? למה שיהיה כזה דבר? כי אם ראית מה כתוב על דולר, כתוב על דולר in God we trust, מבחינת הכנסייה, אין כזה דבר שנקרא אבולוציה. הכל נברא על ידי האל. אבל אני חושב שזה נובע מבורות, כי המושג הזה של אבולוציה לא מספיק מבורר אצל האוכלוסייה, ואני חושב שכדאי ללמוד אותו. ברגע שאנחנו לומדים אותו, אנחנו מבינים שהוא כוח המציאות, ואפשר ללמוד בזה הרבה. לא צריך להאמין כל מיני אמונות, לא, זה לא המטרה של המדע, אבל צריך להסביר הסברים. אחד ההסברים, כמו שראינו, השתנות באוכלוסיית האש. שההשתנות באוכלוסיית האש, אי אפשר להסביר אותה על ידי תהליכים אחרים שהם אינם אבולוציונים. כלומר, ההתפתחות והשרידה של מין מסוים היא כתוצאה משינויים שחלים בסביבה. אז היו לנו שתי תיאוריות, אחד מהם זה דרווין והשני זה למרק. אלו שתי תכונות, אלו שני חוקרים שדיברו על הנושא של אבולוציה. המחקר של אבולוציה שלהם התמקד בתופעות מגוונות, כאשר, בוא נגיד, התיאוריה של למארק כנראה קצת שונה משל אבולוציה של, מאבולוציה של דרווין. בוא נראה את השונות ובוא נראה מי יותר צודק אם בכלל. אז יש לנו תיאוריית האבולוציה של דרווין, שאומרת את התיאוריה הבאה, שנוצרים שינויים באוכלוסיות עקב הברירה הטבעית. כמו שראינו מקודם עם האש. בסופו של דבר היא גורמת לפרטים המותאמים, והדגש, הפרטים המותאמים, לשרוד. כלומר, מה שאומר דרווין, שאם נוצרים שינויים באוכלוסייה, הם כנראה נוצרו עקב ברירה טבעית, ורק מי שהיה מותאם, הצליח לשרוד. כמו שראינו מקודם עם האש, השינוי באוכלוסייה, כלומר, היה לנו מעט מאוד אשים שחורים, וקיבלנו עכשיו כמות גדולה
של אשים שחורים יותר מאשר לבנים, והשינוי הזה באוכלוסייה התרחש בגלל התאמה, והתאמה שלנו היא התאמה של הצבע. אז שוב, מה שאומר דרווין, שאם יש לנו שינויים באוכלוסיות, זה בגלל ברירה טבעית, ובגלל שיש התאמה של הייצור לסביבה, יש לנו אפשרות של חיים. עכשיו, הרבה אנשים מדברים על התאמות אחרות, כמו החזק שורד, זה לא נכון. זה היה יותר מתאים לאידיאולוגיה הנאצית, שהיא תפסה את דרווין בצורה מעוותת, וטענה שמי שישרוד מבחינת בני אדם זה החזק. והתיאוריה שלהם של השמדת עמים התרחשה בעקבות התפוסה השגויה של מה זה אבולוציה. אנחנו ראינו שאבולוציה המתאים הוא זה שישרוד, והם טענו שמי שחוזק, מי ששורד זה החזק. ולאורך ההיסטוריה, אם הם היו לומדים טוב יותר, הם יבינו שלא מי שחזק שורד, אלא מי שמתאים שורד. וזה תהליך כואב, אבל גם לבני אדם התחשו תהליכים אבולוציוניים של ברירה טבעית, ואלו החזקים לא תמיד שורדים. אנחנו יכולים לראות שמשטרים של אנשים חזקים מצליחים לזמן מסוים, ובסוף הם נופלים. מי שחוזה, מי ששורד זה המתאים. ניקח דוגמה כדי לבחון האם למארק צודק או דרווין צודק, ובואו נראה את השאלה הבאה. מדוע לג'ירפות יש צוואר ארוך? אז מה הסיבה שיש צוואר ארוך לג'ירפות? אז אני לרגע משנה. צבע? שתוכל לאכול מעצים. כן, הם אוכלים מעצים גבוהים, אז צריכים להיות גבוהים. אז אחד ההתאמות זה בשביל לאכול במעצים גבוהים. אז עכשיו השאלה היא, למה יש להם צוואר ארוך? האם הייתה ג'ירפה שמתחה את הצוואר שלה ולכן זה יתארך, או שיש סיבה אחרת? לא, יש סיבה אחרת. כי היא צריכה לאכול את העלים הגבוהים. בגלל שאלה שהיה להם את הצוואר הקצר לא שרדו. יפה מאוד. שרדו רק משים ארוך. אז אתם בעצם מצדדים בדרווין. בואו נראה מה דרווין אומר. דרווין אומר שככה, אוכלוסיית הג'ירפות הייתה שונה באורך הצוואר. כלומר, היו ג'ירפות שהצוואר שלהם היה פחות או יותר כמו צבי. בסופו של דבר השתנו התנאים בסביבה, וכתוצאה משינוי התנאים בסביבה, הברירה הטבעית אפשרה לפרטים עם צוואר ארוך שיגיעו לפירות בצורה טובה יותר על העצים, וכתוצאה מכך הפרטים האלו גם שרדו. לכן, ג'ירפות בעלות צוואר קצר נכחדו. ומי שבודק במאובנים שמוצאים, אז באמת מוצאים את האבות במרכאות של הג'ירפות, מוצאים יצורים שהם דומים לג'ירפות, והם בעלי צוואר קצר יותר. אנחנו לא רואים אותם בימינו, מכיוון שהם לא היו מותאמות לשינויים שחלו בסביבה. אז יש לנו תפיסה של דרווין, שאומרת שאם יש לנו שינוי באוכלוסיות, כתוצאה משינויים שחלו בסביבה, וההתאמה שלנו לסביבה אפשרה דווקא שאוכלוסייה מסוימת תשרוד לאורך זמן. דוגמה של הג'ירפות בתיאוריה אחרת, למארק. למארק היה בן דורו של דרווין, והוא הציג תיאוריה אחרת. מה הוא אמר? שהג'ירפה מותחת את צווארה עוד ועוד, עד שהיא מגיעה לפירות הגבוהים. ולכן הצוואר שלה מתארך. עכשיו, התיאוריה הזאת של למארק גרמה למותם של מיליונים בעולם, וכמו שתיארנו מקודם את התפיסה השגויה של הממשל הנאצי, אז היה ממשל אכזרי לא פחות, אבל פחות הרג, אבל הוא הרג מספיק, הוא הרג עשרות מיליונים,
וזה הממשל בתקופתו של סטלין. בתקופתו של סטלין הוא דבק בתיאוריה של המרק. הוא אמר, בואו נעשה ניסוי שבו אנחנו מצמיחים לחם בשיטה שונה ממה שעשו אבותינו. והוא ציווה את כל אוכלוסיית ברית המועצות דאז לזרוע חיטה בשלג. הם היו צריכים לקחת את כל הגרעינים שלהם של החיטה ולזרוע אותם בשלג. הוא אמר, בסוף אנחנו נזרע אותם בשלג עונה ועוד עונה ועוד עונה, בסוף החיטה תתרגל לצמוח בשלג. כתוצאה מכך מתו המון אנשים ברעב בגלל התפיסה השגויה של המרק והניסיון האכזרי של מושל כדי להכריח את האוכלוסייה שבסופו של דבר היא תתרגל שבשלג חיים. התשובה היא לא, זה לא עובד, אין התאמה כזאת. אז אותו דבר קרה לגבי הג'ירפות, הג'ירפות לא נעשו ארוכות יותר. מה זה, מה אמרת? אני שואל, אבל דרווין, הוא אומר שהאדם נוצר מהקוף. אז זה יותר מתאים לתיאוריה של דרווין. אנחנו לא למדנו שדרווין אומר שהאדם נוצר מן הקוף, תכף אנחנו נגיד את האמירה שאתה אמרת דרך הג'ירפות, בסדר? גילד? כן. אני הבנתי שבתחת ממשל סטלין מתו יותר מאשר תחת ממשל הנאצי. תראה, במלחמת העולם השנייה מתו 64 מיליון. אצל סטלין מתו 50 מיליון. זה לא רחוק. זה כבר להיסטוריה. זה כבר להיסטוריה לקבוע. לא לנו. כן, זה צריך לבדוק נתונים היסטוריים. טוב, מה שראינו לגבי הג'ירפות, אמרנו, שהיו ג'ירפות בעלי שונות באורך הצוואר. וזה אפשר לג'ירפות בעלות צוואר ארוך לשרוד, והג'ירפות בעלי צוואר קצר פשוט נכחד. עכשיו לגבי בני אדם. ההגדרה של בני אדם היא מאוד מורכבת. מתי אתה מגדיר ג'ירפה? אתה מגדיר ג'ירפה על פי כמה תכונות שמאפיינות אותה. דוגמה להגדרה של ג'ירפה זה הקרניים המיוחדות שלה, שהקרניים קצרות, או צבע האור שלה. אבל יש דברים בעדויות היסטוריות של מאובנים שלא נותנים לך את העדויות האלו, אתה לא יכול לראות לא את הצבע האור וגם לא את הקרניים כאלו, כי זה דברים שלא נשארים לאורך זמן. אז מה שמצאו זה כל מיני שרידים שיכולים לסמן על מבנה העצמות משהו שדומה לי. ואותו דבר נעשה גם על ידי בני אדם. האם דרווין אמר שבני אדם באו מן הקוף? דרווין אמר שהיה אב קדום לבני אדם. מה זה אב קדום? כלומר, היה יצור שהוא איננו בני אדם, ורק ממנו התפתח הבן אדם. האם זה נכון או לא נכון? אז אם אנחנו נמצאים בארצות הברית, אז כמובן אסור להגיד משפט כזה, כי מי שאומר כזה משפט פשוט נידון לבית סוהר. מדוע? כי יש בזה איזושהי סתירה, כי האמונה הדתית אומרת שהאדם נוצר על ידי הקדוש ברוך הוא, על ידי השם, והוא לא נוצר על ידי קוף. כדי להבין את מה שאומר דרווין, אנחנו צריכים להבין את המטרה של דרווין. המטרה של דרווין, אמנם מלכתחילה הייתה להגיד, איך השתנו אוכלוסיות. כ-100 שנים אחריו, אחרי דרווין, אולי קצת פחות, אולי 70 שנה אחריכם, תפסו את הרעיון של דרווין ואמרו שהשתנות של אוכלוסיות גם מצליחה להסביר לנו איך נבראו יצורים בעולם. דרווין, ככל הבנתי באבולוציה, לא טען שהוא יודע איך נוצרו כל היצורים בעולם. אחרי דרווין, קמו הרבה אנשים שטוענים שהם יכולים להסביר את כל מה שקורה בעולם, והם יכולים להסביר איך נוצרו החיים על פני האדמה. אז התיאוריות האלו של איך נוצרו החיים היו רווחות בהיסטוריה המדעית בתקופה מאוד ארוכה של המאה ה-19 וגם בתחילת המאה ה-20.
בתחילת המאה ה-20 חל שינוי מאוד גדול, והתפיסה המדעית שאומרת המדע יכול להסביר את הכל, בעצם נמוגה. התפקיד של המדע, ונדעתי גם כך היה התיאוריה של דרווין, התפקיד של המדע הוא להסביר את השינויים באוכלוסיות, ולא להסביר מי ברא את מי. ולכן כשאנחנו הולכים לשאול, האם בארצות הברית זה עבירה? אז כן, בארצות הברית זה עבירה. הקושי זה כדי להבין את הרעיון, שהקוף הוא לא זה שיצר את האדם. ואם אנחנו אומרים את זה, זאת אומרת שאנחנו לא מספיק מבינים. אנחנו אומרים את האמירה הבאה, יש ברירה טבעית שאפשרה לפרטים לשרוד. ואם הברירה הטבעית הזאת גרמה ליצורים מסוימים לשרוד, אזי השונות בין היצורים היא זו שהבטאה את החוליה המקשרת לחיים. ברור לי שאנחנו משתנים במהלך הדורות. אי אפשר להשוות את ההתנהגות ואת מבנה הגוף של היצורים שחיים היום למה שהיה לפני אלפי שנים, כיוון שהתנאים השתנו. אנחנו יש לנו עדויות מפה עד הודעה חדשה של דברים שמשתנים. אחד הדברים הבולטים של השתנויות מהירות זה החיידקים. לחיידקים יש השתנות מאוד מאוד גדולה, וזה אחת הבעיות שלנו לעמוד בפני מגפות שקשורות לחיידקים, וכן גם לווירוסים. מה שאנחנו רואים לווירוס שיש לו השתנות, וההשתנות הזאת היא כתוצאה משינויים שחלים בסביבה, והשונות ביצורים עוזרת דווקא לזן אחד לשרוד ולאחר לא. אז אני לא בטוח שעניתי לשאלה הזאת בצורה מלאה, אבל נתתי איזשהו פתח שאומר שדרווין לא מנסה להסביר, וכיום בוודאי המדע לא מנסה להסביר מאיפה התחילו החיים, אלא מנסה להסביר מהם התופעות שאנחנו יכולים להסביר, ויותר מזה, מה אנחנו תופעות שאנחנו יכולים לצפות. דוגמה שנתנו זה את הקורונה שנמצאת לנו, אחד החששות מפני פיתוח חיסון לא מוצלח לקורונה, זה מפני ההשתנות שלה. כמו שאנחנו עדים לווירוס השפעת, שאחד הבעיות בחיסונים בווירוס השפעת, שהוא מצליח ליצור חיסון בחלק מהמקרים, ב-70% מהמקרים, ב-80% מהמקרים, אבל לא ב-100% מהמקרים, מכיוון שלווירוס יש גם תהליך של השתנות, וההשתנות הזאת היא בין הווירוסים השונים יוצרת התאמה לסביבה טובה או לא טובה בהתאם לשינויים הסביבתיים. נחזור לענייננו, ואם יש לכם שאלות אתם מוזמנים. אז יש לנו... אבל מה שאתה אומר, השתנות זה מה שמרק אומר, שהוא משתנה, וזה השתנות של הגנים. ודרווין אומר שיש התאמה. יפה מאוד. אז תסתכל לרגע מה שאומר למרק. למרק אומר שהג'ירפה מותחת את הצוואר שלה. האם זה שינוי גנטי? כן. כן? לא, זה לא שינוי גנטי, זה לא מתרחש ב-DNA. איפה נמצא ה-DNA? ה-DNA נמצא בתוך התא. שום שעבר דיברנו על הנושא של מרכיבי התא, וראינו ש-DNA נמצא בתוך גרעין התא. אצל יצורים אנימליים. יש לו גרעין התא. האם זה שהג'ירפה עכשיו מותחת את הצוואר השתנה לה-DNA? לא, אבל... לא. לא השתנה. הוא אומר שזה עובר בתורשה. והצוואר מתארך. איך יעבור בתורשה? זה למהות התכוון כאילו. אבל יש... אצל המוסלמים, ובמיוחד אצל היהודים, יש מנהג כבר אלפי שנים, לא מנהג, הלכה, של ברית מילה. זאת אומרת, שכל הזכרים, במשך 3,500 שנה אצל היהודים, 1,400 שנה אצל המוסלמים, עוברים ברית מילה. האם זה אומר שכל הזכרים אצל המוסלמים ואצל היהודים, נולדים כבר עם השונות הזאת, ויש להם ברית מילה מרגע שנולדו? אז אם אתה בודק
ביום יום, אתה רואה שעדיין עושים ברית מילה. אז איך זה יכול להיות ששינויים חיצוניים יגרמו בסופו של דבר לשינוי ב-DNA? אם בן אדם צובע את השיער שלו כל יום בסגול, זאת אומרת שהילדים שלו יהיה להם שיער סגול? אין שום קשר. אנחנו עושים פעולה חיצונית על איברים, ואנחנו לא משנים את ה-DNA. אם ה-DNA לא משתנה, הייצור שומר על התכונות שלו. ולכן הקדמנו בשיעורים הקודמים ודיברנו על הנושא של מבנה תא, שבו אמרנו שה-DNA הוא קובע את התכונות התורשתיות. המרכיב הזה לא משתנה אם תצבע את השיער בסגול, אם תעשה ברית מילה, או שתמתח את הצוואר שלך. מישהו מכיר את הנשים עם הצוואר הארוך? מכירות את זה? מכירים? כן, יש את זה בתאילנד עדיין. נכון, בתאילנד, אני לא זוכר אם הבאתי את זה פה, יכול להיות שהבאתי את זה פה במצגת, לא, לא הבאתי את זה פה במצגת. אני חושב עוד ארוכות הצוואר. נכון, ארוכות הצוואר, הן פשוט מאוד מעריכות את הצוואר שלהן, הערכת הצוואר נעשית על ידי טבעות שהם שמים סביב הצוואר, ואין תכונה כזאת שעוברת מדור לדור. כלומר, זה שהג'ירפה מותחת הצוואר, זה לא מסתדר עם השבט הזה של ארוכות הצוואר. בסדר? עניתי לשאלה או לא? כן. אוקיי. כי אז, בעצם למרק אומר ש... יכול להיות שינוי בלי שום קשר ל-DNA. נכון. למרק אומר שאין קשר בין ה-DNA לבין מה שקורה בפועל בפנים, בעוד שדרווין אומר שיש לך שונות באוכלוסייה בגלל ה-DNA, דרווין לא הכיר את ה-DNA, אבל הוא אמר שיש שונות באוכלוסייה, וכמו שראינו מקודם, השונות שהייתה לפרפרים, לאש, הייתה בצבע, בגלל ה-DNA שלהם, לא בגלל סיבה זו או אחרת. היה להם את השינוי הזה בצבע לאש, כבר קודם. השונות הזאת בצבע תרמה להם יכולת שרידה בתנאים שמשתנים. אז התנאים שמשתנים יכולים לגרום לאוכלוסייה אחת להתקיים, והשנייה להיכחד. אבל יכול להיות שה-DNA ישתנה בהתאם לסביבה. אני חושב שזה לא מה שאנחנו מכירים היום. מה שאנחנו מכירים היום זה ש-DNA יכול להשתנות, רוב השינויים ב-DNA הם לא טובים. אני לא הבנתי, התיאוריה של המרק היא בעצם... יצורים שיש להם שינויים ב-DNA, בסופו של דבר גורמים לכך שהיצור הוא חולה במחלה כזו או אחרת. לעתים נדירות שינויים ב-DNA נותנים גם יתרון. כן, מישהו רוצה להגיד עוד דברים. למרק בעצם טוען שיכול להיות שינויים לפי התיאוריה שלו, שינוי גנטי? גם למרק וגם דרווין לא הכירו את המושג הזה של גנטיקה. הם לא הכירו את זה, והם אמרו מה שהם רואים לנגד עיניהם. הם אמרו שיש שונות באוכלוסייה. שינוי ב-DNA זה מוטציה, לא? נכון. אפשר להגדיר את זה כמוטציות, ויש מוטציות שהן טובות, אבל רובם הן לא טובות. יש אבל כאלה שנהיו פרטים באוכלוסייה, כאילו, גם, יכול להיות, לא? אני אומר, יש גם מוטציות ב-DNA, נכון? המוטציות ב-DNA, זה אחד ההסברים שיש שונות באוכלוסייה, וזה ההסבר לכך שאנחנו יכולים להגיד שפעם היו יצורים אחרים, או יצורים שהם דומים לנו, אבל לא אותו דבר. זה בגלל השונות, וכשיש לנו פרטים ששורדים, זה בגלל שיש שונות שמתאימה לסביבה, והברירה הטבעית היא זו שמאפשרת למתאים לשרוד. עוד שאלות? כן, אם אפשר סתם לפתוח עוד צוהר קטן. היו את השבטים בישראל, שחלק הלכו לאירופה, ואז נהיה להם גוון באור בעיר, וחלק הלכו לאזור של אפריקה, שנהיה להם גוון אורקה, אם כן. אני טועה, תתקן אותי.
איך זה, מה קרה בשינוי שם? תראה, הערבוב של אוכלוסייה עם האוכלוסייה המקומית הוא ברור. כלומר, לא יכול להיות שלא היה ערבוב עם אוכלוסייה, וזה הסבר אחד. גם אקלים, לא? מה? גם אקלים, אולי, לא? גם מה? לא הבנתי. אקלים, אני אומר, אקלים במקום אחד. ההסבר השני, יש לנו גנים שהם בעלי פוטנציאל, והפוטנציאל שלהם בא לידי ביטוי בתנאים שונים. אם אנחנו מדברים על כך שחל ערבוב באוכלוסייה, הרי שההסבר שלי, השני שאני אגיד, הוא לא מתאים. לפי ההסבר הראשון אנחנו לא יהודים. לא נכון, יהודים זה לא גזע, יהודים זה תפיסת עולם, זה אמונה, זה לא קשור לגנטיקה. מה? אין גזע, מי תמר? תרד מזה כבר. אמונה לפי הדת ולפי האמא גם. זה לפי האמא, נכון? אתה חייב להיוולד יהודי לפי היהדות. נו, לאמא יהודיה, יכול להיות שהיה לך איזה סבא גוי או משהו. אפשר להתגייר, לא שום בעיה, וכמו שאמרת, אפשר גם אבא גוי. ברור, אבל היהודים מסתמכים על זה שהם יהודים בגלל אמא שלהם, יש כהנים, לוויים, שבטים, הכל כאילו... איתמר, הסיבה היא... אבל יש התערבבות מהצד של אבא, זה אפשרי, אחרי 10 דורות, 20 דורות, 30 דורות, כן התערבב לך קצת. טוב, אנחנו לא עושים פה באנתרופולוגיה, אני גם לא מומחה לזה, כדאי לשאול מישהו שמומחה לזה מה קרה בעצם בגלויות השונות, אני רוצה ללכת רגע להסבר השני. אז אמרנו אפשרות אחת, זה ערבוב של אוכלוסייה עם המקומיים. זה לא חייב להיות גם מרצון. הרבה מקרים אנחנו לא אולי יכולים לתפוס את זה בסביבת חיים שאנחנו חיים, אבל הרבה מקרים קרו בגלל שהכובשים אנסו את הנכבשים. וזה, אין שאלה אם זה קרה או לא קרה, זה פשוט קרה. אפשר לראות את זה בצורה בולטת בהמון אוכלוסיות, איך שהכובש עשה את זה. לא מזמן אנחנו ראינו את דאש עושה את זה בפועל, ואפילו מגדיר את זה כמצווה דתית, שככה צריך לעשות, ובהיסטוריה לא חסרים דוגמאות. אבל נעזוב לרגע את הדבר הזה, אני רוצה להיכנס לנושא של התאמות של DNA. יש לנו ב-DNA פוטנציאל, יש לנו יכולת לבצע מהלכים שונים, ובהתאם לתנאים סביבתיים, אנחנו יכולים להשפיע על התפתחות ה-DNA ויצירת פוטנציאל שהיה חבוי או שהיה סמוי באופן חלקי, ולגרום לו להיות תכונה מובילה. וזה בהחלט יכול להיות, זה מה שאנחנו רואים הרבה פעמים אצל תאומים זהים, אנחנו יכולים לראות שאצל תאומים זהים שחיים לפעמים בסביבות שונות, שמתפתחים אצלהם כל מיני דברים שהם אינם זהים לחלוטין, וזה אפשר לבדוק לאורך ההיסטוריה מה קורה לתאומים זהים, שלא כולם הם זהים, והסביבה כן משפיעה על התאומים הזהים, אפשר לראות את זה במחלות גנטיות שיש שונות בין תאומים זהים, אפשר לראות את זה בתופעות שונות, ונכון שהסביבה כן משפיעה על מה שקורה ל-DNA. אז יש מה שנקרא אפיגנטיקה, שזה ההשפעה של גורמים חיצוניים על ה-DNA. אבל זה קצת הרחקנו לכת, אז בואו נרכז לרגע. אנחנו מדברים על שיעור באקולוגיה, והנושא שלנו זה התאמה של יצורים אל הסביבה שלהם. אז יש לנו התאמה שיכולה להיות התאמה תורשתית, שהיא נובעת מהתאמה של יצורים מהמבנה התורשתי שלהם, מה שקורה בתוך הגנים. אבל יש גם התאמות התנהגותיות שיכולות להיות שונות מאזור מסוים לאזור אחר. יש יצורים שנודדים לאזור מסוים, ומשנים את הרגלי ההתנהגות, במקום לחיות ביום, הם חיים בלילה, ולהפך. ההתנהגות הפיזיולוגיות וההתנהגות המורפולוגיות
עוזרות גם כן להתאמה של הייצור לסביבה. אז התורשתית איננה קשורה בוודאות להתנהגותית, אבל היא בוודאי קשורה למורפולוגית ולפיזיולוגית. אז התאמה של יצורים לסביבה, ככל שיש להם יותר התאמות, הם משפרים את הסיכוי שלהם לשרוד. ככל שיש פחות התאמות, יש פחות אפשרות לשרוד. דוגמה, מקרסמים החיים במדבר, מפרישים שתן מרוכז. אם יגיע למדבר מקרסם שמבזבז מים, אז תהיה לו בעיה, הוא פשוט לא ישרוד. מישהו רוצה להגיד משהו? מישהו שאל מה זה מורפולוגיות. אוקיי. מורפולוגי זה צורני, כלומר, התאמה מבנית. מבנה. בסדר? תודה רבה. החיפושית, מה שנקראת שחרורית, יש לה רגליים ארוכות. למה יש לה רגליים ארוכות? כי הקרקע שהיא חיה עליו היא חמה, כלומר היא חיה במדבר, וכתוצאה מהחום היא צריכה להרחיק את הגוף שלה מהקרקע, ולכן יש לה רגליים ארוכות. בדומה לגמל, גם גמל חי במדבר ויש לו רגליים ארוכות כדי להרחיק את עצמו מן הקרקע בשעות החמות. אז אלו התאמות שדיברנו עליהן שמתאימות לייצור. אז מה ההבדל בין התאמה לבין הסתגלות? אז התאמה, ראינו שיש התאמה של תכונה, כמו פיזיולוגית ומורפולוגית, ובמידה מסוימת גם התנהגותית. ומה זה הסתגלות? הסתגלות היא השינוי בהתנהגות. כלומר, חל שינוי בהתנהגות של הייצור, כלומר, הוא לא שומר על אותה התנהגות שהייתה לו קודם. וזה נקרא הסתגלות. או שינויים בפיזיולוגיה או במבנה. ששינויים בפיזיולוגיה ובמבנה לא יכולים להתרחש, לפי הבנתנו, ללא שינויים שחלים ב-DNA. אז התנהגות אנחנו לא זקוקים לשינויים ב-DNA, אבל בפיזיולוגית ובמבנית אנחנו זקוקים לשינויים ב-DNA. לא תמיד ה-DNA צריך להשתנות, אלא ל-DNA יש פוטנציאל, ויכול להיות שבמקרה א' הוא יפעיל את הפוטנציאל א' שלו, במקרה ב' הוא יפעיל פוטנציאל אחר שלו. אבל לא משנה, כלומר, ה-DNA הבסיס זה אותו דבר, נכון? אבל הוא תלוי ב-DNA. ה-DNA לא חייב להשתנות, אבל הפוטנציאל שלו יפיק משהו אחר. הבנתי. אז יש לנו שני דברים שהם חשובים. אחד, זה התאמה שדיברנו עליה, והשני זה הסתגלות. ההסתגלות מדברת על שינוי, והתאמה מדברת על מה שיש לו, על התכונה שיש לו באופן קבוע. דוגמאות להסתגלות זה התאבות השרירים בעקבות אימון ספורט. אז כמובן שכל אחד מאיתנו יכול לעשות אימון ספורט ולהגדיל לו את כמות השרירים. זאת אומרת שיש לו פוטנציאל, יש לו פוטנציאל להגדיל את כמות השרירים שלו. אם הוא מממש את הפוטנציאל, יש לו התאבות שרירים. לא מממש, אז אין לו. שאלה. אני שואל, זה יותר כמו למה? כן, כן. זה יותר כמו למה? לא, זה לא למה. למרק ממש לא. למרק אמר שיש שינויים שהם אינם בגדר היכולת של הייצור להתקיים. כלומר, להאריך צוואר זה לא יכול להיות. אבל להקטין שריר ולהגדיל שריר זה בהחלט יכול להיות. כמו שאנחנו לא יכולים לצמח עוד עין או עוד אף או משהו כזה. אולי. אבל אנחנו כן יכולים, אנחנו כן יכולים לשפר את הפעילות שלנו על ידי פעילות חיצונית. לשפר אנחנו יכולים, ליצור דבר חדש אנחנו לא יכולים. הסתגלות יכולה להיות כגון חשיפה למחלות ויצירה של נוגדנים,
אם אדם נחשף למחלות, אז הוא יכול לייצר נוגדנים, וכתוצאה מכך שהוא מייצר נוגדנים, הוא יכול ליצור לעצמו זיכרון חיסוני. אם היה לו הזדמנות והוא נחשף למחלה, שיצרה פלישה של אנטיגנים, אז יש לו זיכרון חיסוני. לא נחשף למחלה, הפוטנציאל שלו לא בא לידי ביטוי, ואז אין לו שינוי, כלומר אין לו זיכרון חיסוני. ודוגמה שבוודאי אנחנו מכירים אותה, שזה השינוי של גוון האור שלנו, שאנחנו משתזפים בשמש, אז גוון האור שלנו משתנה בתהליך הגנה, בדומה למה שראינו לצבעים שיש לצמחים השונים. שאלות אם יש? כן, אם אפשר להעביר נגיד נוגדנים בתורשה. לא שאני יודע באופן מוחלט, אלא יש סוג מסוים של נוגדנים שעובר בתורשה, והוא נמצא במערכת ההגנה השנייה על פגוציטים. זה לא בדיוק נוגדנים, אבל זה מערכת זיהוי חיסונית, שזה כן עובר בתורשה, הנוגדנים עצמם לא. אז האם יש זיכרון חיסוני שעובר בתורשה? התשובה היא כן באופן חלקי, אבל זה לא בנוגדנים, במשהו אחר. אוקיי? עיקר העברה של נוגדנים מתרחשת בין האם לעובר, על ידי תהליך ההנקה. ואחד הדברים החשובים זה כאשר תינוק נולד, זה לתת לו לינוק, כי בחלק הראשון של החיים שלו, מערכת החיסון שלו עדיין לא מפותחת, וכתוצאה מכך שהמערכת לא מפותחת, אנחנו לא יכולים לאפשר לו הגנה מפני הסביבה. שנייה רגע. מקבל נוגדנים בגלל אוכל? כן, אם לא חושפים תינוקות בגיל מסוים לבוטנים ודברים כאלה, הם מפתחים אלרגיה. איך הזכרת את האלרגיה? לא הבנתי. לא, זה לא נכון. דווקא הנקודה הזאת. אתם יכולים לחזור, אני לא הבנתי את מה שאתם אומרים. יש שאלות? רגע, אז בעצם מה שההבדל בין למרק לדרווין שבמקרה הזה בהסתגלות, למרק אומר שיוצרים משהו חדש, ודרווין אומר יש פוטנציאל שפשוט התגלה והתפתח. נכון. או שהיה כבר קיים הזן הזה, נכון. אוקיי, גם למרק וגם לדרווין לא הכירו את המושג של DNA, והיום אנחנו מסבירים את זה על ידי DNA. אוקיי, כדי לבדוק אם הבנו מה זה הסתגלות, אז בואו נשאל את השאלה הבאה, איזה משפטים מתאר הסתגלות? לגרביל החולות, שזה סוג של מחרסם, יש צבע או חום בעיר שדומה מאוד לסביבת החולות שלו. דוגמה נוספת, מספר תאי דם האדומים אצל אדם עולה כאשר אנחנו מדברים על שהייה בגבהים. ולריאות של האדם יש שטח מגע גדול עם האוויר, הודות למספר גדול מאוד של שקיות בתוך הריאה, שנקראות נודיות. ודלת, ברוב צמחי היבשה, הפה של הצמח, שזה שקולט את ה-CO2, שנקרא פיונית, נמצא בצד התחתון של העלה. אז מי מתאר הכי טוב את הנושא של... הסתגלות. בית. בית. אוקיי? אז אם צדקנו, אז באמת התשובה היא בית, מספר תאי דם האדומים עולה אצל אנשים הגרים במקומות גבוהים. אוקיי? בוא נראה את שאלה 14. טוב, כבר ענינו עליה. אדרי כבשי בר שרובן בעלות פרווה סמיכה ומיעוטן בעלי פרווה דלילה. חיו באזור שבו האקלים קריר ויציב. לאורך השנים השתנה האקלים והטמפרטורה. הטמפרטורה עלו בשיעור ניכר,
בתוך כמה דורות הפכו הכבשים בעלות הפרווה הדלילה לרוב המכריע באוכלוסייה. אז קיבלנו שינוי של הכבשים, שמי שיש לו פרווה דלילה, הוא הפך להיות הרוב. מה קרה לאוכלוסיית הכבשים? איך זה קרה? הסתגלו, מי שהיה לו פרווה ששרד בעצם. מצוין. אז אמרו פה כמה תשובות, אז בואו נראה. היו פה שינויי אקלים שגרמו לשינויים, והיינו צריכים לבחור בתשובה ב', מישהו כבר ענה על תשובה ב', האם מדובר פה להתאמה או להסתגלות, והתשובה שכמו שאמרתם, יפה מאוד, אז הפרווה הדלילה, ככל שהטמפרטורה עלתה, הן היו יותר מותאמות. מכיוון שהן היו יותר מותאמות, אז יש לנו הסתגלות טובה של חיי הפרט. כלומר, יש לנו פה שינוי באוכלוסייה שהתרחש, רגע, אמרתי משהו לא נכון, אז לרגע, אני חוזר בי, יש פה משהו שהתרחש באוכלוסייה ולא אצל הפרט. מה התרחש באוכלוסייה? האוכלוסייה עצמה השתנה עם הזמן. כשאני מדבר על הסתגלות, אז אנחנו מדברים על תהליך שקורה בחייו של הפרט. בעוד שאני מדבר על שינויים שחלים באוכלוסייה, אז אנחנו מדברים על התאמה. אז התאמה זה קורה באוכלוסייה לאורך הדורות, והסתגלות זה קורה אצל הפרט. כמו שראינו בכדוריות הדם האדומות, שכדוריות הדם האדומות חלות אצל אדם שהיה בגבהים, אז זה פרט שלאורך הזמן השתנה לו הכמויות של הכדוריות דם האדומות. בעוד שהתאמה אינה מתרחשת אצל הפרט, אלא מתרחשת באוכלוסיות. התשובה התאמה עכשיו. כן, אז השינויים הוא דוגמה להתאמה או הסתגלות, התשובה היא התאמה, והשינויים באוכלוסיית הכבשים חלו בצורה, בגלל השתנות האקלים. בסדר? אוקיי. לדגי אמנון יש מבנה הידרודינמי, מבנה שהוא מתאים כדי לשחות טוב, משהו כמו חרוט בקצה שלו, בדומה למבנה של מטוסים, שאנחנו מחטאים את הדגים, ודוגמאות נוספות, סוללות וכן הלאה. המבנה ההידרודינמי מקטין את החיכוך עם המים, ומקל על התנועה שבהם. איזה התמה. סוג התמה? התמה מה? התמה מבנית. איזה סוג התמה מבנית? מבנית. וחי, זאת התאמה מבנית, ולמה היא מתאימה? היא מתאימה לתנועה במים. אז יש לנו התאמה מבנית שמאפשרת גידול באזור מימי. אז יש להם התאמה לגידול שלהם. נראה דברים נוספים. גם במישורים נמוכים שמים לקוטב וגם בראשי הערים הגבוהים, באזור קו המשווה מוצאים חברת צומח, כלומר סוגים שונים של צמחים, שבה צמיחה, צמחייה דלילה של שיחים נמוכים, שהוא מעט מאוד שיחים נמוכים, תחבים וחזזיות. בואו נראה לרגע את המורכבות של היצורים. אז יש לנו שיחים נמוכים, יש לנו את התחבים ואת החזזיות שנמצאים כאן על גבי הסלע. התחבים זה הירוקים בלבד, החזזיות זה ירוק עם קצת כתום. החזזית זה שילוב של פטריה יחד עם מצה, ותחבים זה בפני עצמם, אומר צמח בפני עצמו. אוקיי, מהו ההסבר הסביר ביותר לדמיון בחברות הצומח באזורים השונים?
כלומר, אנחנו יכולים למצוא בהמון המון אזורים שיש לנו גם שיחים וגם דחבים וגם חזזיות. אז בואו ננסה לראות מה הוא הסביר. בשני האזורים אין בעלי חיים שאוכלי עשב, שני האזורים דומים זה לזה בטמפרטורות וגם בכמויות המים, שני האזורים מרוחקים במידה זהה מן הים, ובשני האזורים קרתו בני אדם את היערות שהיו בהם. אז מהו הדמיון שיש בין האזורים השניים? מהו הגורם לדמיון שיש? בית. אז הגורם שלנו בית. הוא בית. שני האזורים דומים זה לזה בטמפרטורה וכמות המים הזמיניה. כלומר, שניהם יפתחו את אותה אוכלוסייה בגלל גורם אביוטי. עכשיו, יכול להיות שמישהו בחר בדלת, אבל זה צריך להיות מקרה ממש ממש קיצוני כדי שזה יקרה, וגם זה לא מסביר את כל האפשרויות. אז משפט ב' הוא הנכון, הדחבים החסזיות והשיחים הנמוכים מותאמים לטמפרטורות נמוכות ולמיעוט מים. לכן ראשי הגברים הגבוהים, ויש לנו גם מישורים שקרובים אל הקוטב. עכשיו, הקוטב זה עניין מעניין, איך אנחנו נגדיר קוטב? האם נגדיר אותו באזור מסוים של כדור הארץ או בתנאי מחיה? אז אנחנו מגדירים אותו בקורס שלנו כתנאי מחיה שנמצאים ליד האזור הצפוני או הדרומי של כדור הארץ. קודם כל, הנושא שלנו הוא תנאי המחיה שמתאימים לאזור הזה, לסביבה האקולוגית. Thank you.